ונסה לחשוב איתכם ביחד קצת בקול רם. ויגש אליו יהודה, ביום ירבי אדוני, אומר רש"י, ייכנסו דבריי באוזניך. בא לך רפך, מכאן אתה למד שדיבר אליו קשות. מדרש מתאר, וואו, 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 מה יהודה היה עושה, פחד אימים. עד שהמדרש אומר שהיה ליהודה חליפות והיה שני שערות יוצאות מהחזה שלו. והן עוברות את החליפה ויוצאות החוצה. וכשהיו מטפטפות דם, אתה יודע, ידידי, צריך רק לברוח. הוא יכול להחריב את כל מצרים. כן? כי חמוך כפרעו, חשוב עני, אתה בעיניי כמלך. זהו פשוטו, מדרשו סופך ללקוט עליו בצרת, כמו שלקה פרעו על ידי זקנתי שרה, הלילה אחד שעיקבה. דבר אחר, מה פרעו גוזר ואינו מרקיים, מבטיח ואינו עושה, אף אתה כן. וכי זו שימת עין שאמרת לשום עיניך עליו? הורידו אולי ואשים עיני עליו? זה שימת עין שאתה שר, עושה לנו פה עלילות, לוקח אותו? דבר אחר, כי חמוך כפרעו, אם תקניתני, אם תרגיז אותי, אני ארוג גם אותך וגם את פרעו. מה קרה ליהודה? מה, על מה הכעס? על מה הזעם? האם יוסף יצא איתם לא בסדר? רבותיו, הוא יצא יותר מבסדר. למה? אתם זוכרים כבר, לא שכחנו, אתם יודעים, שלומדים פרשה אחת, שוכחים את הקודמת? מה היה בסוף פרשה הקודמת? יוסף מבקש מאשר על ביתו לשים את הגביע באמתחת בנימין. קום רדוף אחרי האנשים ואמרת עליהם, למה, מדוע שילמתם רעה תחת טובה? מה אתם גונבים? והם עושים לו קל וחומר, יש להם מיגו. אין כסף, זה אחד מהמיגו שבתורה. אין כסף המושב הניתן באמתחותינו ושיבונו אליך. ואין איך ניקח מבית אדוניך כסף או זהב. רגע, אתה השתגעת? אם היינו גנבים, לא היינו מחזירים. אז יש לנו מיגו. יש לנו להראות שאנחנו בסדר. אז איך אתה אומר דבר כזה? ויחפש בכוונה בגדול לחיל, כי אם המתחיל מהקטן, אשר היה ניכר שמישהו שם את זה, או בקטון, כי לא, ואם מצא הגביע אדם תחת בנימין. אם עלי האחים, קראו סמלותם. ויקראו סמלותם ויעמוס איש על חמורו וישובו העירה. ויבוא יוסף, ויבוא יהודה ויחב בית היוסף, ועודנו שם. יוסף עדיין שם, ויפלו לפניו ארצה. והוא אומר להם, יוסף, מה המעשה הזה אשר עשיתם? אבל לפני כן, אם שמתם לב, האחים כשדיברו, מה הם אמרו לו? הם אמרו לו, אשר ימצא איתו מעבדיך, ומת. וגם אנחנו נהיה לאדוני לעבדים. שמתם לב, הם גזרו לעצמם את הגזרה. הם חרצו את דינה. מי שתמצא את הגביע בידו הוא ימות, ואנחנו נהיה עבדים. זה מה שהם אמרו? אמרו או לא אמרו? אמרו. הם באים ליוסף, שימו לב רבותיי איזה גבר הוא יוצא איתם. הוא יוצא הכי גבר בעולם. הוא לא הורג אף אחד וגם לא לוקח אותם לעבדים. מה הוא אומר להם? הוא אומר להם, יוסף, מה המסע הזה אשר עשיתם? אני לא יודע, אתם כי נחש שנחש אשר כמוני? הרי היה לוקח את הגביע ומקיש עליו. טאם! בואי נתן שפו. והושיב את כולם אחד ליד השני, הצעיר כצעירתו והבכור כבכורתו, והתמאו אנשים משל אחים. הוא עושה ככה, טאם, ראובן, טאם, שמעון, טאם, לב. הנה, את הגביע שאני מנחש בו, אתם רוצים לגנוב לי, אתם לא מסתכלים, אתם עושים צחוק. ויאמר יהודה, מה נאמר לאדוני? שימו לב איזה מילים יפות יהודה מדבר. מה נדבר? ומה נצטדק? האלוהים מצא את עוון עבדיך, הננו עבדים לאדוני, גם אנחנו, גם אשר נמצא הגביע בידו. שימו לב, פעם שנייה, הם כבר חורצים את דינם בצורה אחרת. הם כבר לא אומרים מת, גם אנחנו, גם אשר נמצא הגביע בידו שלך עכשיו, פה 11 עבדים. מה הוא אומר להם? תראו איזה גבר. ויאמר, חלילה לי, מה עשות זאת? האיש אשר נמצא הגביע בידו יהיה לי עבד, ואתם עלו לשלום אל אביכם. גבר לא גבר. גבר שבגברים. בואו למדתם. אז מה יהודה? אלא אבי אדוני, אני ארוג אותך ואני אהפוך את מצרים ונתן צעקה וכל המעוברות במצרים יפילו ונפלו פתאום ורעמסס. פרעה נפל מכיסאו. הגיבורים של פרעה הגיעו, נתן צעקה, התהפך להם הצוואר לצד השני. נפל להם השיניים. בואו נע. מה קרה? מה זה? מה הרעש? תקבלו את הדין באבא. זה אתם חרצתם, לא? אלא רבותיי. בהתחלה, כשהגיע האיש שעל בית יוסף לאחים הקדושים,
הם לא ידעו שזה נמצא אצל מישהו, הם לא האמינו שמישהו גנב. והם אמרו באמת, אם זה יקרה כך, אין דבר כזה, אנחנו נשלם. אבל כשהם ראו שנמצא גביע באמתחת בנימין, השבטים רבותיי חיים עם מחשבה אחרת משלנו, לא מחשבותינו מחשבותיהם ולא דרכנו דרכיהם. זה אנשים רבותיי שסולם מוצב ארצה וראשם מגיע שמיימה. המחשבות שלהם זה מחשבות קודש, מחשבות של אמונה, לא מחשבות של רחוב. אתם יודעים, אני תמיד אוהב לתקן את העיוות הזה. אתם יודעים, אנשים אומרים, כן, אתה רואה את המדרשים, אז אתה מתאר לעצמך את השבטים הקדושים כמו איזה כנופיה מיפו, כנופיה מבת ים, אתה יודע, באים פרק, שוברים בקבוקים, ווואלה, נחנג'ר אותך! ככה זה נראה. תגידו לי, זה נראה לכם בני יעקב? ממש לא. ما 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 ذا الناسيم هاله انتوا عايزين ليروت انا רוצה אני תמיד אוהב להביא את הדוגמה הזאת וזה דוגמה מפחידה עד כמה אנשים האלה שלטו בעצמם רבותיי זה לא אנשים שיש להם עצבים והם עצבנים והם הופכים שולחנות הם יכולו להחריב את כל מצרים זה נכון יהודה אמר לו לך תספור כמה שבקים של מצרים הולך להחריב את כולה הוא הגיע עם יוסף עד הקצה האחרון המדרש אומר שכשיוסף ויהודה התווכחו ביניהם אמרו מלאכי השרת זה לזה בואו ונרד למטה, ונראה מלחמה בין שור לבין אריה, בנוהג שבעולם. אבל ברגיל, השור מפחד מהארי. וכאן, השור עומד ניצב עם קרניים מול האריה. מי זה השור? בכל השורה הדר לו זה יוסף. מי זה יהודה? גור אריה יהודה יזנק מן הבשן. בוינה! מה הולך כאן? וואו, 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 איזה מלחמה. ויוסף מושך את זה, ממש במדרש אומר סכנה, עד הקסקס. זה היה רגע לפני חורבן. עכשיו אני שואל, באמת זה, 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 זה התמונה של השבטים שלנו? באים, שוברים, רוסים? אני רוצה לתת לכם משהו. המדרש אומר שכשיוסף עמד מול יהודה והרגיז אותו כביכול, אז יהודה אמר, אני הורג אותו, זהו. הוא בא להוציא את החרב, בא לשלוף אותה, והחרב נתקעה לו. הוא בא עוד הפעם לשלוף אותה, והחרב נתקעה לו. בא פעם שלישית לשלוף, והחרב נתקעה לו. אני שואל אתכם, מישהו שהוא עצבני, ברמות כאלה שאתם שומעים, נטף לו דם, הוא רואה בעיניים, הוא יכול לחשוב? יש לו עכשיו, אתה יכול לדבר איתו? אתם יודעים מה המדרש אומר? שבפעם השלישית הוא ניסה להוציא את החרב ולא הצליח. אתם יודעים מה הוא אמר לאחים שלו? חבר'ה, האיש הזה ירא שמיים. מה? אתם שמעתם אחד עצבני? טוב, הוא יורה שמיים. מי? איזה יורה? מי רואה בעיניים בזמן כזה? הוא היה תופס בקבוק, זה מה שהוא עושה, לא? רבותיי, יהודה עוצר ואומר להם, חבר'ה, הוא יורה שמיים. החרב לא יוצאת לי. אז אני רוצה שנבין על מי מדובר בכלל. כשאנחנו מדברים על שבטים, לא לחשוב שזה חס ושלום חבורת פשר, אחרי מה ששם, רבותיי, צריך להוציא את השטויות האלה מהראש. זה שטויות. רבותיי, מדובר פה בקדושי עליון, אנשים שאין להם חטאים בחיים שלהם. אף אחד מהשבטים לא חטא בחיים שלו. חוץ מחטא מכירת יוסף, אין להם חטאים. בנימין לא חטא בחיים שלו, כי לא היה לו חטא מכירת יוסף. לא חטא. אין להם חטאים, רבותיי, אנשים האלה... מי שיכול לספור כמה חטאים יש לו בשנה בכיפור? אתם יודעים מה אומר רבנו, מה אומר בוידוי שרבנו נשים? אם אבוא לפרטם, יכלה הזמן, והם לא יכלו. בשנה! תארו לעצמכם ב-70, 80, 90, 100. רבותיי, אין להם עבירות. אז על מי אנחנו מדברים? אז מה כאן? מה קרה ליהודה? בואי כך שלא ביהודה! בואי נה, אתם חרצתם את גורלכם, הננו עבדים לאדוני, גם אנחנו, גם השני נמצא גביע בידו. יוסף יצא בסדר גמור! חבר'ה, מה פתאום? חלילה לי! מה? ומי שמצא גביע בידו יהיה לי עבד, ואתם לא ישמעו לכם. רבותיי, המחשבה שלהם הייתה אחרת משלנו לגמרי. הם לאורך כל הדרך הבינו שכל זה קרה להם בגלל חטא מכירת יוסף. והם קיבלו עצמת הדין באהבה. אם זה בגלל העוונות שלנו, עבדים מה שאתה רוצה. אבל ברגע שהם גלטו שזה בכלל לא קשור, זה סתם עלילה. בואי נע, רגע, את מי הוא תפס? דווקא את בנימין, אותו אחד שלה במכירת יוסף. סימן כנראה שזה סתם עלילה. זה לא קשור בכלל לחטא מכירת יוסף. את מי הוא תפס דווקא את זה? אם זה עלילה, ואני יהודה...
כי עבדך ערב את הנער מהם אביא למור, אם לא אביאני או אליך וחטאתי להביא כל הימים. רבותיי, קיבל על עצמו יהודה נידוי בעולם הזה ובעולם הבא אם הוא לא מחזיר ליעקב את הבן, את בנימין. ראובן, אמר לי יעקב אבינו, אמר לו בכור שותה. למה? אומר, אם לא אביאני או אליך את שתי בני תמיד. אתה מדבר, אני ארוג את הילדים שלך, זה נכדים שלי, אני ארוג אותם. איזה סבא הורג את הילדים שלו. אמר לו, עזוב, עזוב, לך, לך. יהודה בא אליו ואומר לו, אבא, אני לוקח פה חתיכת שבועה. אתה יודע, זה אחריות. אם לא אביאנו אליך וחטאתי להביא כל הימים. כל הימים זה העולם הזה, העולם הבא. נידוי. ויהודה היה בנידוי. אפילו שהוא אמר את זה ועמד בזה, חזרנו שהיה בנידוי. והגמרא מעריכה במסכת סוטה שמשה רבנו התפלל על יהודה והצליח להחזיר אותו למחיצתו. ואמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, שמע אדוני כל יהודה, ואל עמות הביאנו, ידיו רב לו ועזר מצרב תהיה. היו מעצמות יהודה מגולגלים בקבר, עד משה רבנו. תתארו לעצמכם איזה תקופה ארוכה. עד משה רבנו. אז זה לא סתם. יהודה מבין שאם אני לא מביא אותו, אין לי לעולם הזה ולעולם הבא. בשביל זה הוא נכנס בעובי הקורה. מכאן לבעל הקורה, שיכנס בעובי של קורה. וזה יהודה. הוא עמד פה בחירוף נפש. רבותיי, צריכים לדעת, המחשבות של השבטים היו מחשבות שמימיות. לא מחשבות של עולם הזה, מחשבות שמימיות. תראו איך שקרה להם בהתחלה קטע אחד עם יוסף, אבל השמים אנחנו. רבותיי, תקשיבו טוב מה הגמרא במסכת תענית אומרת. אתם יודעים שהיו רבי יוחנן וריש לקיש. רבי יוחנן היה גברה רבה, היה ענק שבענקים. ריש לקיש חזר בתשובה על ידי רבי יוחנן. מה היה? יום אחד ריש לקיש, רבי יוחנן היה הולך על שפת הנהר, וריש לקיש היה ראש השודדים. והיה קופץ את הנהר הירדן בזינוק אחד. כזה אתלט היה. היה ראש השודדים. וראה את רבי יוחנן מרחוק, רבי יוחנן היה מאוד יפה, אמרה אומרת שופרד רבי יוחנן, היופי של רבי יוחנן מעין שופרד יעקב אבינו. אמרה אומרת, מי שרוצה לראות מה זה היה היופי של רבי יוחנן, ייקח כוס כסף חדשה שבא מבית היוצר, כמה היא נוצצת, ישים על זה עלה של ורד אדום, שים את זה מול השמש, הניצוצות שיצאו, זה דומה ליופי של רבי יוחנן. רבי יוחנן יפה תואר ויפה מראה. ריש לקיש מרחוק רואה את רבי יוחנן, היה בטוח שזה אישה. נתן זינוק. איזה דוסית יפה. הולך זה משהו. זינק. התבאס. הוא לא היה מצעד הגאווה, חס ושלום. התבאס. אללה, הייתי בטוח את האישה. שופרך לנשיה. בוא נחרם על היופי הזה. יופי שלך מתאים לנשים. ובכלל דתי יפה זה בל תשחית. אתה לא הולך לתל אביב. מה אתה עושה עם זה? לומד תורה? אללה איזה. אמר לו רבי יוחנן, אתה אמרת לי שופרך לנשיה, ואני אומר לך חילך להורייתא. כוח כזה, זה צריך ללמוד תורה. תראה, מה תורה שלך, הייתי מדתי, תורה. תן זנק, תן להשתולל, תן לחמוס, לגנוב, מה אתה, מה תורה, כל יום, זה ככה. ריש לקיש. אמר לו רבי יוחנן, מה אתה רוצה, אישה יפה? יש לך משהו? סדר לי בבני ברק. כן, את השודדים האלה, כל אחד רוצה אישה מבני ברק, הוא שודד רוצה מבני ברק. אמר לו, כן. אמר לו, מי זאת? אמר לו, יש לי אחות יותר יפה ממני. יותר יפה ממך? זה בזור? אפשר כאילו יש דבר כזה בעולם? אני רואה אותה, אני אמות. אמר לו, לא, אל תמות, אני עושה לך את חיית המתים. אמר לו, נו, מה אתה? תצדר לי אותה, דתי. אמר לו, תקשיב טוב. אם אתה מבטיח לי שאתה מתחיל ללמוד תורה, אני מבטיח לך שאני נותן לך את אחותי לאישה. באמת? אמרו כן. קיבלתי. תשמעו מה זה גיבור, רבותיי. בן אדם ראש שודדים, בעל מעמד, כל השודדים מחכים למרותו. אמר להם, חבר'ה, צ'או במבינו. מה? אני כנראה נהיה דוס. אה? דקוק, מה דוס? אנחנו יש לנו עבודה, יש לנו היום לעשות כמה מכות, חכה, תסיים את היומית שלך. מה להם, איך הוא לעזה, אין. יאללה, ביי. הלך איתו, יושב למד. רבי יוחנן, רבי שלקיש יושב לומד תורה, נדבק בתורה. וואו! מרוב שלמד, הוא שכח כבר בשביל מה הוא בא ללמוד. הוא שכח שהוא בא בשביל אחות של רבי יוחנן. הוא בא מזכיר לו. אומר לו, נו, מה אתה, מה עם מה שדיברנו? מה דיברנו? אני באמצע סוגיה, דיברנו על מה?
הוא לא, נו, אישה. אישה? איזה אישה? אחותי. מה קרה לאחותך? אבותיי, הוא לא מבין מה הוא רוצה, הוא עסוק בתורה, הוא... שכחתי לגמרי. איזה תורה השתבח שמו לעד. אני צריך את אחותך בשביל זה? נתן לו רבי יוחנן לריש לקיש את אחותו. ורבותיי, רבי יוחנן וריש לקיש זה אחת החברותות הכי חזקות שיש בש"ס. ריש לקיש ורבי יוחנן, ריש לקיש ורבי יוחנן, ריש לקיש ורבי יוחנן. כל לימוד בגמרא תראה ריש לקיש, אמר רבי יוחנן, אמר ריש לקיש, אמר רבי יוחנן. מחלוקת, הוא חולק עליו, הוא מקשה לו, הוא מתרץ לו. וואו, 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 וואו. רבותיי, שנבין, רבי יוחנן וריש לקיש, אותו רבי יוחנן, הגמרא מספרת מסכת בבא מציעה, סיפור עצוב. שיום אחד ריש לקיש, אחרי שכבר היה גדול מאוד מאוד בתורה, נחלקו רבי יוחנן וריש לקיש על החרב והפיגיון. מה הדין שלה לגבי קבלת טומאה וטהרה? אז היה דיבור שריש לקיש אמר, ורבי יוחנן הבין אותו שהוא חשב שהוא פוגע בו. הוא אמר לו, כן, אתה... אמר לו, אני מבין בזה. אמר לו, בטח. ככה אומר לו רבי יוחנן ריש לקיש, לסתאה בלסתויותי ידע, אתה היית לסתים פעם. אתה מכיר חרבות וסכינים, שזה אתה מבין בסכינים, אה? אז הוא אמר לו, אתם רבי קראו לי ואחר רבי קראו לי. אבל תשמע, גם שם הייתי גדול, וגם כאן קוראים לי גדול. רבי יוחנן הבין שהוא פוגע בתורה, כאילו, תשמע, מה הועלת לי? שם הייתי רבי, פה אני רבי. וזה לא מה שהוא התכוון. הוא התכוון לומר, נכון, כמו שאני פה רבי, גם שם הייתי מאוד מומחה בדברים האלה. רבי יוחנן הקפיד עליו, ולא הסכים לסלוח לו. וריש לקיש נהיה חולה ועמד למות. באה אשתו, שהיא אחות של רבי יוחנן, ואמרה לו, תמחל לו. אמר לה, אסור לי למחול, זה כבוד התורה, הוא פגע בתורה. אמר לו, אני אהיה אלמנה, אמר לך, אלמנותך, אני אסע. אני אפרנס אותך. הילדים שלי יתומים, אני אגדל אותם. לא עזר כלום, הקפיד עליו רבי יוחנן ריש לקיש, וריש לקיש נפטר. שתבינו, על כבוד התורה אין מחילה. ריש לקיש נפטר מקפידתו של רבי יוחנן. ורבי יוחנן רבותיי, הוא יודע שהוא הולך לאבד את חייו. מאותו יום שריש לקיש נפטר, היה הולך ברחוב וצועק, איך את בר לקישה? איך את בר לקישה? איפה אתה ריש לקיש? איפה אתה ריש לקיש? ראו חכמי ישראל, שזה רבי יוחנן, משתגע, לא יכול. הביאו את רבי אלעזר בן פדת, דמחד דין שמעתי, היה גאון. היה לומד איתו עם רבי יוחנן חברותה. וכל מה שרבי יוחנן אומר, הוביל לו 24 ראיות שהוא צודק. מה לא תגיד לי? אני צריך אותך שאתה תגיד שאני צודק. אני יודע שאני צודק. אתה ריש לקיש? אתה לא דומה לו אפילו. אני הייתי אומר מה שהמקשה עליי 24 תקושיות, ומתוך התירוצים הייתה רב חשמל, הייתי מבין את הסוגיה. מה אני צריך אותך? לך! רבותיי, רבי יוחנן עד שיצא מדעתו. מבינים מה זה? יצא מדעתו. חכמי ישראל פעילם שיהיה בריא, נהיה בריא עוד פעם יוצא מדעתו, ולא מחזיק מעמד. עד שהתפללו עליו חכמי ישראל שימות רבי יוחנן. שימות, כי הוא לא יכול לסבול. יצא מדעתו מרוב חוסר בתורה, הוא לא יכול לסבול את זה. וככה רבותיי, אחרי תפילות רבי יוחנן נפטר. רבי יוחנן היו לו 10 בנים, 10 בנים הוא קבר. שמעתם? 10 בנים הוא קבר. בר מינן, שאף אחד לא ידע. לא ילד אחד, משפחה שכולה בן אחד איבד. 10! ולא רק זה, לקח את העצם של הבן האחרון שלו, עצם שהיא פחות מכסעורה כדי שלא תמה, והיה מסתובב איתה בתי אבלים, והיה אומר להם, מה אתם בוכים? דין גרמדה עשירה ביר. זה העצם של הבן האחרון, של העשירי. בבקשה, תתעודדו. ואני רגוע. 10 בנים הוא הצליח לאבד ולהיות שקט. אבל תורה שהייתה חסרה לו, הוא לא יכל לסבול. ומזה הוא מת. שתבינו רבותיי, מה זה תורה? אותו רבי יוחנן, אחותו, אשתו של ריש לקיש, יש לה בן. ממי? מרבי יוחנן, מריש לקיש. יום אחד, רבי יוחנן יושב ולומד תורה. היה יושב ולומד תורה, ורבי יוחנן היה מאוד יפה, כמו שאמרתי לכם, והיה לו, הגבות שלו היו גדולות, יורדות לו על העיניים שלו. היו מרימים לו את הגבות עם מזלגות של כסף, ככה, התלמידים שלו. הוא היה יושב ושואל שאלה. אומר, תראה, כל דבר מצאתי בתורה, כתוב, ויש לזה סמך בנביא. כתוב בתורה, סמך בנביא. דבר אחד, סליחה, כתוב בנביא שלזה סמך בתורה. דבר אחד, ראיתי בנביאים ולא מצאתי לזה סמך בתורה. לא מוצא. מה הוא לא מצא? אמר כתוב, איוולת אדם דסלף דרכו ועל השם יזהב לבו. מה זה אומר? האיוולת,
השטות של האדם מסלפת לו את הדרך, גורמת לו לצרות, ועל מי הוא כועס? על השם. הוא עושה טעויות, ועל מי הוא כועס? על הקדוש ברוך הוא. אתם יודעים שהאדם מצליח, מה הוא אומר? הצלחתי! שהוא לא מצליח? למה אתה עושה לי ככה? פאנו וודצ'ק. מי שאחראי על הצרות שלו זה השם, על ההצלחות זה הוא. אתה מבנת איזה מעבול הבן אדם? זה אנחנו. להסתכל במראה זה אנחנו. מי שלא ילמד להתחנך, לדעת, להכיר טובה למי שאמר והיה העולם. זה לא טוב. אומר רבי יוחנן, כתוב בתורה, יבל את אדם תסלב דרכו, ועל השם יזב ליבו. הצרות, שטויות שאדם עושה גורמים לו הצרות, ועל מי הוא כועס? על השם. איפה יש לזה סמך בתורה? לא מצאתי. רבי יוחנן לא מוצא. מי בא אליו? ינוקה דרש לקיש. בן אחותו, אחיין שלו, הבן של רש לקיש שנפטר כתוצאה מהקפדה שלו. אומר לו, דוד, מי זה? למה אתה אומר שאין לזה סמך? בטח שיש. איפה? אומר לו, כתוב בתורה. כתוב בתורה על אחי יוסף שהם אמרו, מה זאת עשה אלוהים לנו? יבל את אדם תסלף דרכו ועל השם יזף ליבו. הם אומרים, מה זאת עשה אלוהים לנו? הוא עשה לכם? אתם עשיתם. מכרתם את יוסף. רבי יוחנן היה עמום. תראה את הקטנצ'יק הזה. אמר, תרימו, תרימו לי את הגבות, אני רוצה לראות מי זה. איך שבא להסתכל עליו, באימא שלו, אחות של רבי יוחנן לקחה אותו, אמר, בוא, מהר תילה, בוא ניקח אותך מפני שיסתכל עליך, יעשה אותך כמו שעשה לאבא שלך. וככה היה. רבותיי, תקשיבו טוב. האחים הקדושים אומרים, מה זאת עשה אלוקים לנו? וזה חס ושלום אצלם כמו, איך אתה אומר, מה זאת עשה אלוקים לנו? הם בטוחים במאת האחוזים שהם לא טעו. שהם צודקים. מתי כמה פעמים בחיים שאנחנו בטוחים בצדקת דרכנו במאת האחוזים? כמה? אתם יודעים כמה? אני אגיד לכם כמה? כל הזמן. כל אחד בטוח תמיד שהוא צודק. כל אחד בטוח שהוא אף פעם לא טועה. אני תמיד צודק, אני חכם, אני מבין, מי כמוני סוספוני. מה קרה לך? אתה יודע מי אני? אני, מה קרה לך? אתה יודע, זה חכם, חבר לך על הזמן. אתם יודעים, מישהו פעם אמר, מי שיש לו קרחת, זה סימן שהוא חושב. מי שיש לו גבחת, זה סימן שהוא חכם. מי שהוא גם קרחת וגם גבחת, סימן שהוא חושב שהוא חכם. אתה חושב שאתה חכם. כולנו חושבים שכולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה. או שיגיד לי, מה הוא יודע בחיש לו? וואלה, עש שלי, שינגב את החלם מהשפתיים. אתה יודע מי אני? מי אתה? ואנחנו מה? משה רבנו אומר, ואהרון הכהן. אנחנו מה? אז מי אנו? מה חיינו, רבותיי? מה זה להיות בטוח בצדקת דרכך? תמיד תחשוד בעצמך שאולי אתה טועה. רבנו בחיי כותב, אהוב את השם, ושנא את המה בכך. תשמעו כמה המשפט הזה ענק. תאהב את השם, תמיד תאהב את השם. תשמע, אבל אולי יקרה ככה. תחשוש, ותשנא את המה בכך. מה יש בזה? נו, מה יכול להיות? הלו, אתה לא יודע מה יכול להיות. תמיד כדאי להיות זהיר. תמיד כדאי להיות זהיר, ותמיד לחשוד בעצמנו. ותמיד לבדוק אולי טעינו, ותמיד כדאי לשמוע דעה של צד שלישי. אולי אתה לא חושב נכון? אתם יודעים, מהצד תמיד רואים הכי טוב. מי שבתוך תמונה לא שם לב שהוא טועה. אבא שלא יודע לחנך ילד, הוא לא שם לב שהוא טועה. מי שמהצד רואה את זה, מסתכל, אומר, בוא, הוא לא נורמלי. ולא בהכרח שאותו אחד שמסתכל מהצד יודע לחנך, הוא גם לא יודע לחנך, הוא יותר גרוע ממנו. אבל מה? מהצד, בגלל שאתה לא נגוע, אתה רואה את הכל כל כך חלק, זוג רבים, אתה מהצד מסתכל, אתה אומר, בוא'נה, הוא לא בן אדם, תראה, הוא מתנהג לאשתו. ולא בהכרח שאותו אחד שמסתכל, הוא יותר טוב ממנו, הוא פי עשר יותר גרוע ממנו, הוא עושה דברים עוד יותר גרועים, אבל הוא לא שם לב מה הוא עושה, כי הוא בתוך התמונה. רבותיי, שימו לב, שתיים משחקים שש בש. דמקה, שחמט. שתיים משחקים, אחד תותח על והשני חרבת מדאורייתא ומדרבנן. בקושי יודע שחק. בסדר? יושב אחד בצד. והוא אומר למומחה, לטוב. נו!
והוא אומר לו, בוא נה, אל תרב, אל תרב. אל תרב, הוא אומר לזה שלא יודע לשחק. לזה שלא יודע לשחק, תעשה ככה, אל תרב. מה אתה מפחד? מה אתה מפחד? הרי אתה מומחה. איך אתה לא רואה את המהלך? אפילו אתה יכול להיות הכי מומחה, אתה לא תשמין לב על המהלך. כי אתה בתוך המשחק ואתה מרוכז. איך הוא רואה את זה? זה לא יודע לשחק בכלל. זה לא יודע גם לשחק. מהצד, רואים הכי טוב, אתם יודעים למה? זה שבצד לא נמצא בלחץ של המשחק. הוא רואה רואה. הוא שלם. רבותיי, כל מקרה שלא יקרה בעולם, כל מקרה שלא יקרה בעולם, מי שבא מהצד הוא תמיד ניטרלי, והוא תמיד יכול לעשות את המהלך הכי חכם. הכי חכם בעולם. אתה יכול להיות עם בעיה שהיא הכי פשוטה בעולם. ואתה אחרי זה אומר, בואי נעשה פתומתם, אני איך לא חשבתי על זה. איזה משוגע, אני איך לא חשבתי על זה. ובא מישהו הכי טיפש בעולם, אומר לך, בואי נע, אתה לא נורמלי. אני אספר לכם סיפור ששמעתי מהרב זמיר, השם ישמור אותו. הוא אומר ככה, ארצות הברית, רוצים לעלות לירח. צריכים לכתוב ממצאים. שם, למעלה לירח. אבל יש להם בעיה. נכתוב עם עת, איך תכתבו עם עת? העת, אין שם כוח משיכה, אי אפשר לכתוב. כל הדיו עולה למעלה. מה יעשו? איזה קושייה. טובי המוחות יושבים ודנים, ובסוף מה יעליתו לבנות עת עם מנוע שדוחף את הדיו? יש שם רבותיי אחד מהתלמיד, מהפועלים הזוטרים, שבכלל לא קשור למחקרים. כל יום הוא בא למנהל, אומר לו, אדוני, שנייה, סתום את הפה, מה אתה לא מבין מה זה יעשו? הוא אומר לו, אני רוצה להגיד לך משהו על זה. נו, עוד אחד. אתה תגיד לי, מה אתה מבין ממחקרים? נו, לך, לך, מותק, לך. לך, תרגע. כל יום הוא משגע אותו. עד שהוא אומר לו, מה, דבר, דבר, מה אתה רוצה? אני לא מבין מה אתם ממציאים לי עכשיו, משקיעים, לא יודע איזה פרויקט של מיליונים לעשות עתי מנוע. נו, אז מה הרעיון שלך? קחו עיפרון. אה, בואי, תסתכל. טיפש מהצד, קלט בשנייה, משוגעים. עתי מנוע, שים לו גלגלים, תסתכל לשוע על העתי, המעבול. מה עתי מנוע? עיפרון! עיפרון! לאן הלכת? אבל יום אחד, הוא מספר הרב, מסעית נוסעת, אתם יודעים, יש בגשר, לא יודע למי זה עוזר, יש בגשר כתוב 5.5 מטר. מה זה אומר? חבר'ה, לא כדאי לכם להיות גבוהים, לא תוכלו לעבור. לבן אדם אין בעיה, אתה יכול להתכופף, בסדר. אבל רבותיי, מסעית שהיא בגובה 5.6 מטר, לא יכולה לעבור שם. מה זה שווה? הוא כבר הגיע לשם. הגיע לשם מסעית 6 מטר, רבותיי, נוסעת, תקיעה מתחת לגשר. לא יכולה להמשיך. כל הגשר עכשיו, וכל המכונות מאחורי הפקק, באים חכמים, מדענים, ידענים, מי שאתם רוצים, אנשי מעץ, אנשי עציץ, מי שאתם רוצים גם. זה אומר לחתוך את הגשר, הוא אומר לחתוך את המסעית, כל אחד אמר משהו. אבל אתה איש פשוט, פשוט קשה יום, עובד באלטזאכן, עובד בשמטס, עובד. יש לו סמרטוטים באוטו. יורד, אומר, בוא נראה מה קרה. מתקרב לשם, אומר, מה קרה? זה, מה אתה מבין? יאללה, חף, חזור לאוטו. חבר'ה, מה קרה? מה קרה? מה אתה קרה? אתה לא רואה? למה אתם מתכננים? לא, נחתוך את הגשר. תחתכו את הגשר, תחתכו את הראש שלכם. אמרו, מה אתה רוצה? תורידו את האוויר מהגלגלים, המסעית תרד, שיסע. בואי נה, הוא צודק. כל החכמים לא ידעו לחשוב מה שהוא חשב בשנייה. תורידו את הגלגלים, מה הבנים? כל גלגל של מסעית זה בלון. סע. הרבה פעמים אתה נתקע מתחת לגשר בגלל שהגלגלים שלך גבוהים, אתה נפח. מה יש לך? תוריד אוויר, תעבור. כמה רעש אתה עושה? כמה רעש אנחנו עושים? אתם מכירים את המשל הידוע עם אותו צבי שהיה הולך ביער ומתחיל לחתוך את העצים ביער, חותך עץ ועוד עץ, וכל עץ לוקח לו שעות, עובר לעץ הבא. פתאום בא איזה איל זקן ככה, אייל זקן, ואומר לו איל, הלו, צביקה, מה אתה עושה? מה אתה עושה? הוא אומר, חתך את העצים. למה אתה חתך את העצים היה? אני אגיד לך את האמת, אתה רואה איזה קרניים יש לי? אני הולך כל פעם נתקע בעצים. אני אגלח את היער, וואלה, אני אעבור. זהו, לא יהיה להפרעות. הוא צוחק, חתיכת טמבל. אתה יודע איזה גודל היער? עד שאתה תחתוך 8 עצים, כבר הראשון חוזר לגדול עוד פעם. מה אתה עושה? אז מה אני עושה? אבל לא טיפש, יש משהו הרבה יותר פשוט, מה? אשרי שיוחז וניפץ את עולה עלייך אל הסלע. שבור את הקרניים שלך, אבא, יש פה סלע, קח את הראש,
תנפץ אותם, תרוץ כמה שאתה רוצה. וואלה, לא חשבתי. יער שלם רוצה להוריד. מבול. כאן אתה הולך. אבותיי, אני אוריד תאוב, אני אקסח תאוב. תוריד את הגאווה שלך, אתה צריך להוריד אף אחד. תרגע. לאן אתה הולך? אני, הוא ירב עם חמתו, ולא יעיר כל חמתו, וירב עם גיסו, אני אקסח את המשפחה הזאת, אני אמחק אותם, נותן לדים להתקרב אליהם. טיפש, תוריד את הגאווה שלך ותסתום את הפה שלך. תחיה בשלום. מה אתה מבלבל את השכל? מה הדרך הזאת, רבותיי, שאנשים חושבים שהם יחנכו את העולם? אנחנו בטעות חיים, רבותיי, זה קורה לכולם. אני לא ישבתי לא עד היום, לא עם אחד ולא עם שתי עשרות ומאות כאלה. אני אספר לכם סיפור. יש אחד האנשים שהיו אצלי מטורף על כל המוח. אני אומר לכם, מטורף הכי משוגע שראיתי בחיים שלי. בן אדם שכולנו מפחדים ממנו. משוגע על כל הראש. והוא כשהיה אומר מילה, הוא לא מאיים. הוא מבצע. הוא פשוט עושה, משוגע על כל הראש. הוא אומר לכם דברים שהוא עשה, ירחם השם. אם אחד הבא אליי ואומר לי, הוא מספר לי כל דבר. אין דבר שהוא לא מספר לי, דבוק אליי, אם אני לא נמצא, היום, ברוך השם, משפחה חרדית, אין דברים כאלה, ילדים שלו בתלמודי תורה, אין דברים כאלה, אשתו עם כיסוי ראש, משפחה ל... אבא שלו מנשק אותי. אומר לי, אם אתה לא פה, הילד זה מת מזמן, מזמן הוא היה מת. אתם לא יודעים איזה דברים הוא היה מעורבב. הוא היום בן אדם פלא. יום אחד בא אליי ובסיפור, הרב, אני היום בלילה הכנתי סכין, אני אומר שהוא שוחט את אשתו ואת הילדים. ואני מפחד, בתוך ליבי, אבל אני לא מראה לו, כי אני מבין שהמשוגע הזה יעשה זה. אני אומר, מה? אתה מטומטם? ואני אומר, מה? אתה יודע מה הכי דיברה על אבא שלי? אין מצב! אז אני אהרוג אותה, אחר כך בשביל גם שהילדים לא יסבלו, אני אהרוג גם אותם. איזה שקלה ויטריה. שלא יסבלו, איזה... רב חסד, רב חסד. ואחר כך וואלה שיהיה מה יהיה. מה אכפת לי, כלא, לא מעניין אותי. אני, כבוד של אבא שלי זה עד פה. אמרתי לו, אתה בטוח שאכפת לך באמת מהכבוד של אבא לך? אמרתי, בטח! אבא שלי זה אין מצב שמישהו ידבר עליו, חבל על הזמן. אמרתי לו, שנייה. מה אתה אומר באמת? כשאבא שלך ישמע שאשתך אמרה עליו, נגיד, מטומטם. משוגע, דפוק, דפקט, חמור, חמורותיים, מה שאתה רוצה. זה יפגע בו? אמרתי לו בקטנה, אולי, ודאי, בטוח הוא יסלח. אבל כשאבא שלך ישמע שהבן שלו, שכולם ישמעו שהבן שלו רצח את אשתו ואת הילדים, אני בטוח שאבא שלך לא רק שיתבייש, הוא לא יוציא את הראש לו מהבית ונראה לי שהוא גם ימות מצער. אבל אתם לא מאמינים, הוא היה בן אדם מאוד אמיתי. הוא עושה ככה. וואלה, לא חשבתי על זה. באמת, אתה צודק. איזה מטומטם. מה חשבת? שאבא שלך אגיד לך? איזה בן! וואלה, גבר! רצחת את הקלה שלי, רצחת את הנכדים, וואלה, אלה עליך! יש פה עוד כמה בשכונה שצריך שחנג'ר אותם, אתה יכול לעשות סיבוב? מה חשבת שאבא שלך יעשה? רבותיי, תשמעו דברים פשוטים! על מה אמרתי? אמרתי, הגמרא! תסתכלו איזה ראש יש ברחוב רק, תבינו איזה מטומטמים אנחנו יכולים להיות. ואתם חושבים שזה מטומטם אחד, זה כולם יכולים להיות, אני יכול להיות מטומטם כזה. כל אחד, אם אני לא יהיה בתוך תורה, אנחנו לא נהיה בתוך מערכת שתופס אותנו ככה, אנחנו נהיה חיות אדם. מה אתה חושב שאתה מגדל ילד, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה? איזה חמוד, בא לי לאכול אותו, שהוא גודל את המצטער שלא אכלת אותו. מה לא אכלתי אותו שהיה קטן, היה לי שקט היום. חבל שלא אכלתי אותו, בלאפ הייתי שם אותו. חמוד, אה? החמוד הזה, ראיתם פעם נחש ארסי? כשהוא קטן, איזה חמוד? חמוד! אבותיי שהוא גודל, הוא גם חמוד. אבל הוא ממש ממש לא סימפטי. לא כדאי להיפגש איתו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים, צריכים לדעת לחשוב קצת, קצת לחשוב, קצת, לא הרבה. ואין לכם מקום בעולם שחושבים בו אלא בבית מדרש, ידעו לכם, אין מקום אחר. שיהודה ירד, ואת שיהודה שלח להורות לפניו גושנה. על מה יעקב אבינו חושב דבר ראשון שהוא מגיע למצרים, לרדת לראות את הבן שלו? מה המחשבה? בוא נראה את הבן שלי, נעשה סעודה, נלך, נעשה לפות, נעשה על האש. יהודה, אני מגיע למצרים, יש לי בעיה. מה הבעיה אבא? איך אני אגיע לארץ של תומה וגילולים בלי בית מדרש? לך תכין שם בית מדרש, תעשה בית כנסת גדול עם ספרים, עם הכל שנוכל לבוא ללמוד. ויהודה שלח לפניו להורות לפניו גושנה. ליצור, לבנות בית הוראה, בית של לימוד תורה. אבותיי, לדעת, בלי תורה אין מציאות של חיים נורמליים.
אני לא מדבר, על נורמלים אני מדבר. אין מציאות, רבותיי, פעם זה היה בלתי אפשרי, היום זה בלתי, בלתי, בלתי. היום העולם מטורף. היום אנשים הפכו להיות ירחם השם. לא בגלל שהם רוצים כך. בגלל שעקרו אותם, כי גונוב גונבתי מבית העברים, כי גנבו אותם מבית העברים, מהתורה והמצוות. כי מנסים היום בכל כוח, לא מספיק שהם נכשלו, הטיפשים האלה. לא מספיק שהם נכשלו. במה שהם עשו עד היום, כישלון חרוץ. לא מספיק. אתם לא רואים את התוצאות של מדינה חילונית? בבקשה, מול הפרצוף שלכם, הכל חרוך, הכל הרוס. סיפרו לי שהיה פיגוע, אני לא שמעתי על זה, היום סיפרו לי. שהיה פיגוע שאיזה מישהו הלך בירושלים ומישהו הוריד לו סכין, חיילים ירו בו, לקחו אותם לחקירה. חקירה על זה שמרגו מחבל. אתם מבינים? בשביל מה אני אמור להיות חייל? בשביל מה אני אמור לשרת? למה אני אמור להסתבך? לא, קח את הרובה, אבל אל תירא. שנאמר, אל תירא עבדי יעקב. אסור לראות. אל תירא ישראל, אל תירא. אז מה הבאת לי רובה? שתירא יפה. חייל שפר הופעתך. אתה שפה בתמונות. בשביל מה יש לי רובה? זה למטווחים. לראות שאתה צלף. אבל במי לצלוף? במחבלים, חס ושלום. محمود عباس حدا شنو؟ انت مشوقا فضيحه بخر بكره ما نجد له. ده مدينه؟ ده عامه. ده بوشه. ده خربه. ده مزعزع. خيال وصلت التفكيك شنو مش ما انا فوق. لما هريتا. قام بقى انا راك على بو على ابو. مش ما انا يا خيال، ليه لما نسيت تحرك يريكات؟ مين دورك يتر خزاك؟ ويلا. ما ما ترضش نسيت. מה אתם משוגעים? מה זה הצבא הזה? מה זה המדינה הזאת? רבותיי, תגידו לי אתם. אני כבר לא מדבר על החינוך, אני מדבר ביטחון, חינוך. בואי נה, איך קוראים לזה? סדרי עדיפויות. מה משקיעים? במה נלחמים? כל המוח שלהם רק איך לעקור תורה. כל כך הצלחתם בלי תורה, תסתכלו איך אתם נראים. תסתכלו איך הנוער נראה, תראו את הבנות. שוטות לשוחרה, סמים, גנם. תראו מה שנעשה. אני מדבר אתכם לפני 10 שנים. 10 שנים. כתבה בעיתון ידיעות אחרונות. שבשנה לילדות בגיל 12 במדינת ישראל, רבותיי, 12,500 הפלות. ילדות בגיל 12. למה מדברים כבר למעלה? זה מה שהם ביקשו. אתם יודעים, אני רוצה לומר לכם שאם בן גוריון, שהיה מאלה שהקימו את המדינה, היה מתעורר, ורואה מה קורה פה, היה מרביץ לכולם, אמר, השתגעתם, אתם הגזמתם לגמרי, התכוונתי חילונים, אבל איפה אנחנו, אתם לא נורמלי. איזה חילונים. מי שישמע הרצאות של בן גוריון בזמנו, יחשוב שבן גוריון זה ראש ישיבה. אתם לא מאמינים, רבותיי, שמעתי פעם, הכל פסוקים, הכל. היום? אני וחבריי, חבריך, אתה אהבל והם אהבלים. מה אתם וחבריך, מה אתם עושים? מה עשיתם למדינה חוץ מלהעלות מחיר של חד פעמי ודאגתם לחתולים? דואגים לערבים וחתולים, זה המדינה. ערבים וחתולים. ומה עם עם ישראל? עזב אותם. אותם אנחנו נקרא, אל תדאג, בגזרות כלכליות מפה ועד לאחר כך. בחירים של זה עולה. הייתי בחנות, בעמישב, ליד הבית שלי. אומר לי, הרב, אתה לא מאמין. בחור קוראים לו עובדיה, אומר לי, הרב, אתה לא מאמין, מה קרה? אומר לי, ג'ריקן של פטל. פטל, של אחווה. זה של טמבור זה. מי שותה את זה? חוץ מישיבות שנותנים את זה לבחורים אחרי הצהריים, מי שותה את זה? מי שמכבד את עצמו לא קונה דבר כזה. רבותיי, ג'ריקן כזה אומר לי, היום עולה 14 שקל. אומר לי, הרב, עוד שבועיים זה הולך לעלות 65 שקל. 65 שקל, ג'ריקן! של פטל, ש... ירחם השם. הכל הם מעלים, הכל עולה ועולה ועולה ועולה, הכל למוח את האזרחים ולמעוך ולמעוך. מה אכפת לו? הוא משלם מיסים, הוא יושב בכנסת, במבלבל את המוח ועולה. רבותיי, הם לא הצליחו, והם יודעים שהם נכשלים, אבל הם נלחמים עד הסוף. עד הסוף, עד טיפה דמם האחרונה, כדי להוכיח, אני אגיד את המילה האחרונה ואני אעשה. הם מוכנים לשלם הכל, הם יתנו לערבים את כל המדינה רק בשביל לשבת על הכיסא. יוסף הצדיק שישב על הכיסא, הוא לא רצה אותו בכלל. יוסף הצדיק ישב על הכיסא כדי להניג את העולם בדרך ישרה, כדי לעזור באמת למי שצריך. כדי לתת למי שצריך עזרה.
לוותר לאחים שלו על מה שהם עשו לו, ולשכוח לגמרי מזה. יוסף הצדיק הסכים לא לפגש עם אבא שלו שכל כך אהב אותו. רבותיי, האהבה שהייתה בין יוסף לאבא שלו זה לא נתפס. והוא ויתר על להיפגש עם אבא שלו. שואל הרמב"ן, למה יוסף לא הולך להיפגש עם אבא שלו? לך, אתה מתגעגע אליו. הוא לא בא אליו כמעט, רק פרשת ויחי שם, והנה אביך חולה, הוא הולך לי, הוא לא דיבר איתו. אומר הרמב"ן, למה? הוא כל כך אהב אותו. תקשיבו טוב. אומר הרמב"ן, פחד יוסף שישאל אותו אביו איפה היה כל השנים האלה ומה קרה באמת. ויהיה חייב, לא יוכל לשקר אותי, חייב לספר לו על המחירה של אחיו. פחד שאבא אולי יקלל את השבטים, אמר אני מוכן לוותר על האהבה הגדולה לראות את אבא בלבד שלא יקלל את אחי. תראו לי רבותיי גבר כזה, אני רוצה לראות אותו. לא גבר שמוריד את השני צצה ומוריד לו את השיניים. מישהו שהזיק לי, התכוון להרוג אותי. רק ערב וישמע ראובן בצילום ידם, אז עשו לו טוב, יאללה בור נחשים והקרבים. כאילו זה פחות. ואחרי זה מכרו אותו בביזיון לעבד. תאר לעצמך, אנחנו קוראים את זה ככה, תאר לעצמך, יש לך אחים, שתי האחים שלך באו ומכרו אותך לחיזבאללה. נכנסים אותך לאוטו, קחו אותו. כמה? 20 שקל. אתה מסתכל, 20 שקל, ביזיון כפול, גם מוכר אותי לערבים, גם ב-20 שקל. מה, איך אתה מגיב? תגיד לי, איך, מה קורה לך פה? אנשים, היה להם קטע של חרטה עם האחים שלהם. וואלה, בחיים לא יזמין אותו, לא לסמכות שלי, לא הולך לסמכות שלו, לא יראה אותו, לא ידבר. הוא מקמת את השיניים, עוד מעט תורה השיניים שלו יוצאות. מה הוא עשה? אתה רוצה לשמוע מה הוא עשה? וואלה, הוא לא חיבק. בואי נה, זה מכרו אותו, אתה יודע מה עשו לו? רבותיי, אתם מבינים מה הוא עשו לו? הוא מאמין בשם שהם לא מסוגלים לעשות כלום. הוא מאמין בקדוש ברוך הוא ואומר, ואתה לא אתם שלחתם אותי, הנה חבר'ה, אתם... טוב שלא תיקחו את גם אחריות על מזג האוויר. אתם לא עשיתם כלום, זה הכל. אתם מבינים רבותיי איזה עוצמות מדובר כאן? איי, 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 אחים שלי, אחים יקרים, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, איי, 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 איזה ספר לימוד זה התורה שלנו, איזה מערכת מתוקנת לחיים ישרים. איזה מערכת משומנת ללמד את האדם, הלו, הלו, אל תכעס, אל תקצוף, אל תשתולל, דע לך הכל לטובה, דע לך עילת העילות וסיבת הסיבות, יש מישהו שמסובב פה ומישהו שמושך בחוטים והוא יודע, הכל מדויק עד להפליא, עד להפליא. מי שמתבונן יוצא לפעמים מדעתו, רואה את ההשגחה, הוא אומר, ריבונו של עולם, וואו! כן, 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 חברים שלי. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, לדעת לחשוב נכון. לדעת לחשוב, לחשוב נכון, ואפילו כביכול על השבטים פחד. עליהם אומר אותו ינוקה לרבי יוחנן, שהוא מקבל את זה ואומר, הבל את אדם, תסלף דרכו, כיוולו, בכל פה הם טעו. לא, לא, חבר'ה, זה לא, זה לא, לא. לא מה זאת עשה אלוקים לנו, מה עשינו לעצמנו? אבל אשמים אנחנו, או, זה משפט חזק, אבל אשמים אנחנו, אם יש פה מישהו אשם זה אני, זה אנחנו, רק אנחנו, רבותיי, אם יש פה אשם, במצב שקורה היום במדינה זה אני, כן, אני לוקח אחריות, זה אני, זה אנחנו, אם היינו יותר טובים, המצב היה הרבה יותר טוב, אם היינו יותר טובים, רבותיי, הממשלה לא הייתה נראית כך, אם היינו יותר טובים, העם היה נראה הרבה יותר טוב, ואני תמיד אומר, מי אשם? אנחנו הדתיים. אתם יודעים למה? אם אני הייתי יודע למכור את התורה יותר טוב, הייתי מצליח. פעם היו נעליים, הייתי ילד, קראו להם נעלי המגפר, נעלי המפגר, המגפר. רבותיי, זו הייתה חברה שמכרה נעליים ופשטה רגל. באו אחרים וקנו את החברה מהם. הפכו את השם, רק עשו שינוי השם. היה חולה הנעל, אותו נעל. ושינו את השם ואמרו מגה, זוכרים את נעלי מגה? מגה ג'יל רוטי, היה פרסומת ברדיו, מי שזוכר, מגה ג'יל רוטי, האיש שנולד עם הנעל ביד. מגה ג'יל רוטי, האיש שנולד עם היד ביד, וואו, זה כולם רצו לקנות מגה, רצים, מגה, שכה מגה, שכה מגה, כמו שהיום תורה אנשים, כולם קונים את הרדבק הזה, אני יודע, והשני, איך קוראים לו, זה כמו מגף, כולם, בלנסטון, בלנסטון, כולם רצים, ככה היה אז, כולם, מגה, מגה, איך זה יכול להיות? הם לא ידעו למכור, הם ידעו למכור, הם ידעו לשווק את עצמם. רבותיי, אני רוצה לומר לכם, אנחנו החרדים לא יודעים לשווק את התורה נכון.
אם היינו משווקים את התורה נכון ומראים לכולם כמה היא יפה, כולם היו חוזרים בתשובה. אנחנו כנראה לא מספיק עושים את זה. אני שאלתי שאלה. אם אתה, דתי, כל אחד מהיושבים פה, מי שחרדי והולך ברחוב, יעבור לידך חילוני וישן סיגריה, מי השם? אתה או הוא? אתה. אני. למה? הוא מסוגל לשאל לך סיגריה, סימן שהוא שם עליך פס. נשאל לך שאלה אחרת. אם בבא סאלי עליו השלום יעבר ברחוב, הוא היה עם סיגריה, הוא היה מעיז לקחת שחטה? שבת שלום כבוד הרב, שלא היה מפחד שלא שאתה גל עצמות עכשיו. למה הוא מפחד? כי הוא יודע, בואי נעשה בבא סאלי, זה איש קדוש, הוא יודע שיש פה עוצמה! למה ממך הוא לא שם כל כך? מה העניין? כנראה שאנחנו לא מייצגים את התורה מספיק טוב. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אחרי יוסף הם סמל ודוגמה בשבילנו. זה שבטי יה, עדות לישראל. שבטי יה, עדות לישראל. השם ראובני. ה' בהתחלה, י' בסוף. השמעוני. וכן על זה הדרך. לכל אחד נתן הקדוש ברוך הוא ה' בהתחלה וי' בסוף. שבטי יה חותמת על שבטי יה. שהם נאמנים וצדיקים וישרים. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת שאם אנחנו נעדן את המחשבות שלנו ונשתדל לחשוב מחשבה של יהודים, לא מחשבה של גויים, מחשבה יהודית פירושו של דבר לחשוב נכון. לחשוב נכון זה לחשוב עם אמונה. לא וואלה, אם הייתי עושה ככה וחבל שלא עשיתי ככה. עזוב, זה שטויות מה שאתה מדבר. זה שטויות מה שאתה מדבר. מישהו שומע שמישהו נפטר, חבל שהוא הלך לשם, אולי הולך לשם, אולי היה מת. תגיד לי, אתה משוגע. חבל שהוא נסע למירון, הוא לא עשה למירון, אולי הוא נכנס לתוך התופת הזאת והוא לא היה מת. אנחנו השתגענו? מה, באמת יש דבר כזה? יש גמרא במסכת סוכה שהגמרא אומרת, רגלוי דאיניש, אינון ערבין ליום הדין. לאתר דמטבעין יתה, תמר, תמן מובילין יתה. זאת אומרת, בפירוש מילולי, הרגליים של האדם הם הערבים שלו ליום הדין. מה זה? יש תמיד ערבים. מי חתם עליך הערבות שבאת לעולם הזה? הרגליים שלך חתמו לקדוש ברוך הוא ואמרו לו, ריבונו של עולם, אל תדאי. ביום שתרצה לקחת את הבן אדם הזה, אנחנו נביא אותו בדיוק לנקודה שצריך למות. רגלוי דאיניש, שהרגליים של האדם אינון ערבים ליום הדין. הם ערבים ליום הדין, איזה יום דין שצריך למות. לאתר דמטבעין יתה, לאותו מקום שצריך תובעים השמיים להרוג אותו, לשם הרגליים שלו ייקחו אותו. לא יומר כי סופה. יש פה משפחת, המשפחה של של עוזי אהרון. עוזי אהרון, אז יש להם חתן אחד במשפחה, הגיס שלהם קוראים לו חיים. חיים היה שומר. חיים היה שומר, אתם יודעים, מאבטח. תקשיבו אותו. יום אחד, הוא בא למאבטח השני ואומר לו, תעשה לי טובה, תחליף איתי היום שמירה, תחליף איתי, תחליף איתי. לא, סליחה, הוא אומר לו, תחליף איתי שמירה, אני רוצה לשמור ביום, ביום, אני אשמור, אתה תשמור ביום, אני אשמור בלילה. לא, בסוף הוא החליף איתו. באותו לילה בא מישהו והרג אותו. הוא היה צריך להיות שם. הוא לא היה צריך להיות שם. הוא לא היה צריך להיות שם. מי שהיה צריך למות זה הוא. אז הוא החליף איתו. אנשים החליפו מקומות כיסאות באוטובוס. זה מת וזה חי. סיפורים בלי סוף. לא, מישהו יודע מה? מדויק. רבותיי, זה מדויק. רגלוי דאיני שינון ערבין ליום הדין. הרגליים יקחו את האדם בדיוק לנקודה בה הוא צריך ללכת. לא יעזור כלום. ואם הוא צריך להגיע לשם, הוא פשוט יגיע לשם. אם הוא לא היה הולך, והייתי צריך להגיד לו שלא ילך. תפסיק, תפסיק, אתה לא שולט על זה, אתה לא מבין. גם הוא בעצמו לא שולט על זה. אף אחד לא שולט על זה, זה רק הקדוש ברוך הוא שולט על זה. זה לא יעזור לאף אחד, הוא היה צריך פשוט להגיע לשם ולגמור, זה היה הסוף שלו. אז אם הוא לא היה עומד שם, הוא היה מת במקום אחר. מלא שלוחים למקום. הרבה שלוחים למקום, זה מי שצריך ללכת, הולך, זהו. נגמר התיקון שלו, הוא ילך. תעשה סלטות באוויר, אז היה שליח אחר. הגמרא אומרת, מסכת סנהדרין, בזה אני מסיים. בכל השם עושה שליחותו. מה זה אומר? אומרת הגמרא, היה איזה אדם אחד שהיה שמן מאוד והיה שוכב על שפת הנהר. ואחד החכמים, לא זוכר מי זה היה, מסתכל. והוא רואה שהבן אדם הזה שוכב שם. והוא רואה, כך זה מעבר לנהר. הוא שוכב מעבר לנהר והרב בצד הזה של הנהר. הוא רואה הרב דבר פלא.
הקרב צהוב רץ לגיוון הנהר. ומתי הקרב יורד למים? מגיעה צפרדיה, תקשיבו טוב, מונית, טקסי. לוקחת רוורס, מגיע עד לשפה, מחכה להקרב, הוא עולה למעלה, מפעילה מונה. ושטה לכיוון השני של הנהר, הקרב יורד, מקיש את האיש ההוא, הורג אותו, והצפרדיה עדיין מחכה, זה מונית דאבל, הלוך חזור הביתה. מחכה לו, הוא עולה, מחזיר אותו לכיוון השני, והקרב הולך. אמר הרב בכל השם עושה שליחותו. תסתכל מה זה. אין הקרב שם? הצפרדיה תיקח אותו טרמפ, אל תדאג. מה, אתה יכול לברוח? מישהו יכול לברוח מדינו של השם? תגידו לי אתם, יש דבר כזה? דברים כאלה. אם השם החליט שיוסף יהיה מלך, הוא יהיה מלך, תעשו סלטות באוויר, תשתפו אפילו את השכינה איתכם, זה לא יעזור לכם כלום. ככה הוחלט בשמיים, זה מה שיהיה. מי שרוצה להצחיק את הקדוש ברוך הוא שינסה להילחם איתו. טיטוס יצחיק את הקדוש ברוך הוא, חושב שאחד האנשים שהכי יצחיקו את הבורא זה היה טיטוס. והיום? זה החבר'ה של בנט ולפיד. מצחיקים את השם. לכו ונחחידם ולא יזכר שם ישראל עוד. יושב בשמיים משחק. הקדוש ברוך הוא צוחק. אדוני ילעג למו. מי זה המפגרים האלה? זה לא הוא שואל. המלאכים מסתכלים ואומרים, ריבונו של עולם, תן לי רשות, סיבוב אני עושה, אני הורדתי את כל, אני בדרך רק פירקתי צנחריב עם 280 אלף, עם 185 אלף ראשי גייסות, מי זה? תן לי שנייה! תעזבו אותם, תן לי להשתעשע, תן לאמן לעשות רעש, תן לו לעלות ועשם את כיסו מאז כל השרים, אז שהוא יהיה גבוה, אני זרוק אותו מלמעלה ועד למטה, אתה יודע, אתה רוצה לזרוק מישהו, זרוק אותו מספת המדרכה, בוא בוא בוא, אתה מעלה אותו במעלית? 150 קומות, לוקח אותו לדובי, איפה הדובים? 300 קומות, אתם יודעים מה זה? אתה יכול לגרד את הגב שלך עם הירח, ככה. אתם יודעים מה זה? זה מטורף. לוקח אותו, מטיס אותו מלמעלה עד למטה. או, עכשיו זה נשמע טוב. מה הקדוש ברוך הוא נותן להם? מעלה אותם, רק זרוק אותם מלמעלה עד למטה, תן להם לעלות. מה, אני מפגע בהם שהם כלום? אני ארים אותם עד למעלה ומלמעלה ועד למטה. אם תשים בשמיים כיניך, משם הורידיך נאום השם. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, אי אפשר להילחם עם הקדוש ברוך הוא עם ההשגחה העליונה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת להיות חכם, וחוכמה זה תורה. אין חוכמה אלא תורה. ורבותיי, החוכמה של התורה היא לדעת לשלוט על עצמנו. לדעת לשלוט על עצמנו, לדעת להאמין שהכל מאיתו יתברך. אין עוד מלבדו ואפס זולתו. ברור עולם יעזרנו הדבר כבוד שמו שנזכה באמת, רבותיי. ללכת בדרך השם, להיות ישרים, אמיתיים, צדיקים, יראי שמיים, לגדל את בנינו בדרך הנכונה הזאת, בנינו ובנותינו, ונראה דורות ישרים מבורכים בתורה וביראת שמיים. בעזרת השם נזכה בקרוב לגאולה שלמה, אמן ואמן. רבותיי, אני קודם כל רוצה באמת להגיד לכולם, קודם כל בראש ובראשונה להגיד תודה גדולה לבורא יתברך על הפלא הגדול שעשה איתנו מוצאי שבת, איזה ערב היה, מי שלא היה, רק שיוכל את הלב, אין לי מה להגיד לו. פשוט שיוכל את הלב ושיבח ברכת המזון. זה מה שאני יכול להגיד לו. מי שלא היה, שיוכל את הלב. פשוט, אני כבר יצאתי מזה, למה לא באת, למה לא באת. מי שלא בא, קודם כל, הרע בעצמו, שתסלחו לי שאני אומר, אין לו הכרת הטוב בכלל. אני את הנשמה שלי נותן לאנשים, אני מחכה לראות, לא שהיה חסר מישהו. שתעלו, היה מפוצץ. אבל כואב לי על כל אחד שלא ראיתי שם. ואני אומר את זה ככה, בשביל, אתם יודעים, אני כמו אח שלכם, אני חי איתכם ביחד. אני אומר, בן אדם צריך לדעת. הרב נותן לך את החיים שלו, פעם בשנה, הוא מבקש ממך משהו. אני אומר לכם, רוב האנשים שראיתי שם, רוב האנשים שראיתי שם, זה לא אנשים משלנו. לא. ודווקא אלה שלנו, אשתי, הבן שלי, דודה שלי, דליקן דהרות, סבתא שלי, נפל לה סנדל. תגיד לי, מה אתה בלבל את המוח? מה אתה נותן לי תירוצים? אני לא צריך את התירוצים שלך. אני רק אומר לכם, מי שלא היה פשוט יפסיד. אני רוצה להגיד תודה גדולה וענקית לקדוש ברוך הוא על הקידוש השם הענק הזה. בן פורת יוסף רבותיי, אלפים של אנשים, כל מי שבא ישתגע, אנשים ישבו עד 1:30 בלילה, עד 1:30 בלילה אולם מלא, זה מטורף. ברוך השם, השתבח שמו לעד, באמת, היה ערב גדול ועצום בסייעתא דשמיא, בורא עולם יעזור, שנזכה תמיד לקדש שם שמיים ברבים. רבותיי, יש כאן את הדיסקים, דיסק און קי, פה זה אוצר החיים, יש פה 101 דיסקים כמדומני, משהו כזה, זה דיסק און קי. שבן אדם יכול לנסוע ולהתמלות. אני רוצה לספר לכם סיפור. אתמול הלכתי לבית אבלים, ביקשו ממני לבוא לדבר, נסעתי לשעריה. 4:30. דיברתי שם, יצאתי החוצה, רצה אחרי אישה. כבוד הרב, כבוד הרב! כן, גברת, מה קרה? כבוד הרב!
אני שונים חכה לראות אותך. מה את רוצה לראות אותי? אני נשוי, מה את רוצה לראות אותי? מה את רוצה לראות אותי? אמרה לי, תקשיב, בעלי היה 17 שנה בכלא. הילדים שלי היו לי אוכלים לצאת עבריינים, כולם בישיבות. אני הייתי חילונית עם בגדים חשופים, זרקתי את כל הבגדים החשופים, אני תראה איך אני נראה. נראית מבני ברק. אומרת לי, הרב, הבית שלי מלא קדושה, מלא תורה, כל הילדים שלי בני תורה. אומרת לי, ותדע לך, כל זה בזכותך, הילדים שלי יום ולילה שומעים את הדיסקים שלך, וחזרו בתשובה מהדיסקים שלך, אני מחפשת לראות אותך, מתחילה לבכות, הילדים שלי צריכים להיות עבריינים. עבודי שתבינו, אנשים חושבים שאני מדבר סתם, והקדוש ברוך הוא מפגיש אותי עם זה כמעט כל יום. כל יום אני מקבל איזה ריקושט ממישהו אחר. רבותיי, זה לא אני, אין לי כלום, זה התורה, וזה מה יש. אני אומר לכולם, רבותיי, יש כאן דיסק קונגי כזה, אתה תשמע באוטו, פעם אחת תעביר למישהו אחר, זכות גדולה, יש כאן גם צדנת הזוגיות, מי שכבר נחשף אליה. רבותיי, ממש כל אחד יכול לזכות ולזכות. יכול לתת איזה מתנה לזוג שמתחתן, אין מתנה יותר גדולה מזאת, תדעו לכם. מתנה גדולה בכלום כסף, ורבותיי, אני לא מאמין שיש מתנה שיכולה לשוות לדבר הזה, כי ממש זה הדרכה נפלאה מה שיש כאן. אז בעזרת השם יתברך, שהקדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו.